בפרשת השבוע שקראנו בשבת, פרשת פיקודי, זה הפרשה האחרונה בספר שמות. הפרשה למעשה מספרת לנו שמשה רבנו בא ונתן לעם ישראל דוח, דין וחשבון על כל התרומות שהגיעו למשכן. כידוע הביאו מכמה סוגים, מכמה מינים תרומה למשכן. כסף, זהב, נחושת, כל מיני צמר, עצי שיטים ועוד. ועם ישראל, אחרי שמשה רבנו קיבל את כל את כל התרומה וחילק את זה לעושי המלאכה, עם ישראל התחיל לרנן אחרי משה רבנו. והתחילו להגיד, משה, איפה כל הכסף שקיבלת? איפה כל הזהב שקיבלת? אז משה רבנו, שראה שעם ישראל חושד בו, אמר, בסדר, אני אעשה לכם, אני אתן לכם דין וחשבון, דוח, בדיוק כמה כסף קיבלתי, כמה, כל חומר וחומר, כמה קיבלתי ולאן השתמשתי בזה. וזה הרי פלא גדול מאוד, שעם ישראל יחשדו במשה רבנו, שהוא גנב מהם, אולי, לא בטוח, אבל חשדו בו שאולי הוא גנב מהם משהו מהמשכן. הרי עם ישראל, הרי זה היה אחרי שמשה רבנו ירד בפעם השנייה מהר סיני, נתן לעם ישראל את הלוחות השניים. והקדושה של משה הייתה כל כך גדולה, כתוב בתורה, כי קרן אור פניו, ויראו מלגשת אליו, כי קרן אור פניו. אז משה רבנו הסתובב עם מסכה לפנים, רק את העיניים שלו ראו מרוב ההערה הרוחנית שהייתה עליו. אז מאדם כזה אתם חושדים שלקח לכם כמה שקלים, לקח לכם קצת זהב, זה בדיוק, בזה חושדים במשה רבנו. אז שמעתי לפני כמה שנים, מאחד הצדיקים שבדור, האדמור מפורצוב, שהוא אמר לי לפני כמה שנים, שהרי לכאורה זה פלא גדול, איך יכול להיות שעם ישראל יחשדו במשה רבנו? הוא עלה לשמיים להביא לכם תורה, אז מה אתם חושדים שהוא לקח לכם קצת זהב וכסף? מה, זה גנב חס ושלום, איך זה יכול להיות כזה דבר? אז האדמור מפורצוב אמר לי שיש פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. אמר, משה רבנו צריך עכשיו לבנות את המשכן. וביום בניית המשכן ירדה קדושה והשראת השכינה לעם ישראל לכל הדורות. אז אמר לי אדמור מפורצוב, שכשצדיק ממשיך כזה קדושה בעולם, אז צריך לשמור עליו מפני מידת הגאווה, ואפילו משה רבנו צריך שהקדוש ברוך הוא יעזור לו לא להתגאות, ואיך הקדוש ברוך הוא עזר לו? על ידי שהעביר לו כזה צמצום, כזה שפלות, שעם ישראל חושדים בו שהוא לקח מהכספים של המשכן. אז הוא אמר, החידוש הגדול בזה, שאפילו משה רבנו צריך סיוע משמיים לא להתגאות. אז לכן משה רבנו בפרשה הזאת בא ומוסר לעם ישראל, הוא מוסר לעם ישראל כל דבר ודבר למה הוא השתמש. כאשר הוא הגיע לעניין של הכסף, אז כתוב שממה היה הכסף, כל אחד מהגברים מגיל 20 ומעלה נתן מחצית השקל. כמו שאנחנו ראינו את זה בפרשת כי תישא, כל אחד כי תישא את ראש בני ישראל ולקחת מהם מחצית השקל. יוצא בסך הכל 600 אלף איש ועוד 3,350, בסך הכל יצא, החשבון יצא, שהיה 100 כיכרות כסף, כיכר כסף זה סכום, זה משקל מסוים של כסף, בסך הכל יצא מ-600 אלף איש 100 כיכרות כסף, ועוד, מה-3,350 נשאר עוד 1,775 שקלים. כאשר משה רבנו בא ומנה, אמר לעם ישראל, אספתי כך וכך, והנה עכשיו אני מראה לכם לאן זה הלך. משה רבנו זכר 100 כיכרות כסף הלכו להיות אדנים לעמודים שהיה המשכן. משה רבנו שכח לאן הוא לקח 1,775 שקל. ואז הוא היה במבוכה מאוד גדולה. אומר, איפה 1,775 שקל? אז העם ישראל התחילו ככה להגיד אחד לשני, התחילו להגיד, אתם רואים שצדקנו, איפה 1,775 שקל? שזה הכי לא הגיוני. זה כמו שאנחנו נחשוד שעכשיו גדול הדור, אחד הצדיקים הכי גדולים בדור, הלך וגנב מהקופת צדקה בבית כנסת 10 שקל. זה בערך אותו רמת היגיון לחשוב את זה. אז הם חשדו בו. הקדוש ברוך הוא ראה שמשה רבנו מאוד מאוד בצער, ואז יצא בת קול, וכולם שמעו אותה, והזכירה למשה רבנו, להיכן הוא לקח את ה-1775 שקל. וזה פסוק מפורש בפרשת פיקודי. הפסוק אומר, ואת האלף ושבע המאות והחמישה ושבעים עשה בבים לעמודים וציפה ראשיהם וחישק אותם.
הבת קול הזכירה למשה רבנו, ה-1775, עשית ובים לעמודים, ומה שנשאר לך, אחרי שעשית ובים, את ראשי העמודים ציפית בכסף. שם הלכו כל 1775 שקלים. אז משה רבנו, ברוך השם, הסתדר עם עם ישראל. הנה, הוא מסר להם את המספר המדויק. לכאורה, זה הסיפור. ככה זה מובא בתורה ובמדרש, המעשה עם ה-1775 שקלים. לכאורה, זה פרט מאוד מאוד... כל דבר בתורה הוא חשוב, אבל זה לא עניין גדול מאוד. משה רבנו שכח, יצא בת קול והזכירה לו. ומאוד מעניין שהפסוק הזה, ואת ה-1750 וחמישה ו-70 שקלים, עשה ובים לעמודים, הפסוק הזה זה אחד הפסוקים שהכי הרבה סודות נדרשים אצל חז"ל ואצל הצדיקים במשך הדורות. זה כל אחד מהצדיקים, זה מתחיל מהזוהר הקדוש, המדרש, אחרי זה רבנו ארי הקדוש, מגלה עמוקות, היה אחד מגדולי המקובלים לפני כ-350 שנה בפולין, ועוד ועוד צדיקים מגלים פה אין סוף סודות על הפסוק הזה. מובא שבעל התניא, שהיה קורא את הפסוק הזה בתורה, היה בוכה, כי הוא היה אומר שפה יש את כל סודות הגאולה בפסוק הזה. בפסוק. אנחנו נראה דרך אחת של פירוש בפסוק הזה, שכותב המגלה עמוקות, על מה זה, מה הסוד ואת האלף ושבע המאות וחמישה ושבעים שקלים הסבבים לעמודים. המגלה עמוקות קראו לו רבי נתן שפירה, כמו שאמרנו, היה חי בפולין, בקרקוב, לפני כ-350 שנה, והוא כותב בספר שלו, באופן עין ג', זה, יש לו שם 515 אופנים, אז באופן עין ג', הוא כותב, אומר המגלה עמוקות, אומר, כתוב, חז"ל אומרים, יצא בת קול וגילתה למשה רבנו מה הוא עשה עם ה-1775. שואל המגלה עמוקות, מי זה הבת קול הזאת? מי בעצם דיבר בבת קול הזאת? לכאורה, אנחנו, אין לנו בעיה, בת קול, זה בת קול, הקדוש ברוך הוא הוריד לעולם בת קול. אבל המגלה עמוקות שואל את השאלה הזאת. אומר המגלה עמוקות, הבת קול הזאת זה היה נשמת רבי עקיבא, ששלחו אותה משמיים להזכיר למשה רבנו את העניין של את ה-1775 השקלים. רבי עקיבא, כידוע, חי בערך 2,000 שנה אחרי משה רבנו. זאת אומרת, נשמת רבי עקיבא עוד לא הייתה בעולם. מכאן אנחנו רואים שצדיקים יכולים לגלות דברים עוד לפני שהם באו בכלל לעולם. זה אחד המקורות שאנחנו מוצאים, שהצדיקים יכולים לגלות. רבי עקיבא, הוא בא וגילה למשה רבנו ואת ה-1,705 שקלים עשה ובים לעמודים. רבי עקיבא שואל המגלה עמוקות, מדוע דווקא רבי עקיבא בעצמו, הוא זה בא ושגילה את זה למשה רבנו? לאחד נלקחו ה-1,775 שקלים? אומר המגלה עמוקות, אנחנו יודעים, רבי עקיבא היה אחד מגדולי החכמים בכל הדורות שבתורה שבעל פה. רבנו ארי הקדוש אומר, משה רבנו הוא השורש התורה שבכתב, ורבי עקיבא הוא השורש התורה שבעל פה. וכתוב בגמרא במסכת סנהדרין, שהחכמי המשנה, התנאים וגם האמוראים, בפרט התנאים, היו דורשים כל אות ואות שבתורה. כל אות שבתורה היו יודעים לדרוש מזה הרבה מאוד, הרבה הלכות, הרבה סודות, הרבה דרשות, מכל אות ואות שבתורה. מהאות וו שבתורה, רק רבי עקיבא היה יודע לדרוש סודות והלכות. על זה נאמר, על זה כותבים המפרשים, בגמרא במסכת סנהדרין, רבי עקיבא היה דורש ובים. מה הכוונה דורש ובים? הכוונה, הוא היה יודע ללמוד הרבה הלכות והרבה סודות מכל אות וו שכתוב בתורה. רבי עקיבא, מגודל חוכמתו, היה יודע לדרוש בזה תילי תילים של הלכות מכל אות וו. זה נקרא שרבי עקיבא דורש ובים. דורש ובים, יודע ללמוד כל כך הרבה הלכות. אומר המגלה עמוקות, ולכן רבי עקיבא בא וגילה למשה רבנו את ה-1775. למה? מדוע? מה זה קשור? בסדר, רבי עקיבא דורש ובים. אז מה זה קשור לזה שרבי עקיבא יבוא ויגלה למשה רבנו איפה הוא שכח את השקלים האלה? מכיוון שכתוב בפסוק, מה הוא עשה עם ה-1775 שקלים? עשה ובים לעמודים. הוובים האלה זה הוובים שהיה רבי עקיבא דורש. ככה אומר המגלה עמוקות.
לכן רבי עקיבא הוא בעצמו בא וגילה את הסוד הזה למשה רבנו. ויש, זה הפירוש על פי פשוטו שרבי עקיבא היה דורש שבבים. אבל יש עוד פירוש בעומק של הדבר, מה הכוונה רבי עקיבא היה דורש שבבים. זה כתוב בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, יש, התורה שלנו היא אינסופית. זה החוכמה של התורה, זה מאינסוף ויורדת ומשתלשלת בכל העולמות. יש תורה, יש מדרגה של גילוי התורה שהיא נקראת תורה של האצילות. זה התורה שבשורש. כשמשה רבנו קיבל בהר סיני את התורה, הוא קיבל את התורה בשורש שלה. את כל התורה כולה, כל מה שעתיד, תלמיד וחכם לחדש במשך הדורות, הכל כבר התגלה למשה רבנו. אבל באיזה מדרגה זה התגלה למשה רבנו? אך ורק במדרגה העליונה שלה והרוחנית שלה. עכשיו, הצדיקים במשך הדורות צריכים לבוא ולהוריד את התורה, את גילוי התורה, לכלל עם ישראל. כי ידברו איתנו תורה של מלאכים, תורה של עולם האצילות, זה לא יעזור לנו פה בעולם הזה. אנחנו בעולם הזה צריכים שיהיה תורה ששייכת לעולם הזה. אם יתחילו ללמד אותנו על ספירות, על ייחודים, על תיקונים עליונים, אנחנו לא נדע איך ללמוד את התורה בעולם הזה. לכן צריך להמשיך את התורה למטה. אומר הזוהר הקדוש, המשכת התורה למטה, זה לגלות אותה לנשמות בעולם הזה, זה נקרא להפוך את האות יוד לאות וב. מה הכוונה? האות יוד היא קטנה, היא מאוד מאוד רוחנית, האות יוד. אנחנו לוקחים את הרגל של האות יוד ומעריכים אותה עד סוף השורה. כשמעריכים את הרגל של האות יוד, מה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים וב. לכן אומר הזוהר הקדוש, מה זה יוד, מה זה וב? יוד ארוכה. והעומק דברי הזוהר זה שמשה רבנו, הוא קיבל את התורה שבכתב. הוא קיבל את כל סודות התורה, כל חוכמת התורה. אבל אם לא היה את רבי עקיבא, לא היה מי שימשיך לנו את התורה מהרוחניות שלה, מהסודות שלה, מהמקום העליון שלה, עד לדורות שלנו, עד למציאות שלנו. וזה, משה רבנו קיבל תורה מסיני, רבי עקיבא המשיך אותה אל הדורות שלנו. לכן, זה עומק הדבר, רבי עקיבא היה דורש שבבים. היה דורש שבבים להמשיך את התורה למטה למטה. כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, מובא שפעם הייתה מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל. מחלוקת בת כהן, מה הדין שלה? יש שם איזה נידון מסוים בהלכה, מה הדין של בת כהן? בפסוק כתוב, הוא בת כהן כי תחל לזנות. הוא בת כהן כי תחל. אז מה? יש וב. אז רבי ישמעאל עמד בדרך מסוימת את ההלכה, אמר לו רבי עקיבא, אמר לו, ישמעאל אחי, ככה הוא פנה אליו, הם היו חברים. אז הוא לא אמר לו רבי ישמעאל, הוא חבר שלו, אמר לו, ישמעאל אחי, מכאן המקור שקוראים אחד לשני אחי. היום זה בדור שלנו מאוד נפוץ, תכף נראה למה. אז רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל, אמר לו, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש. אני דורש את הוו של המילה בת. אומר המגלה עמוקות, למה מדוע רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל בתואר אחי, ישמעאל אחי, אני דורש את הוו של המילה בת, מדוע הוא פנה אליו בתואר הזה? אז אומר המגלה עמוקות שיש כאן סוד מאוד גדול. רבי עקיבא היה גלגול וגם רבי ישמעאל היה גלגול. של מי? רבי עקיבא היה גלגול של שמעון, שמעון בן יעקב, אחד מהשבטים. רבי ישמעאל היה גלגול של יוסף הצדיק. מה אמר רבי עקיבא לרבי ישמעאל? אמר, בגלגול הקודם, הרי מי מכר אותך למצרים? אני הייתי אחראי על המכירה, כי שמעון היה עדין הקשיה, ושמעון בן יעקב, אח של יוסף, הוא היה העיקר האחראי על המכירה, על המכירה של יוסף. אמר רבי עקיבא לרבי ישמעאל, בגלגול הקודם, אני לא הרגשתי ולא הסקתי את הקשר ואת האחווה שיש בינינו. עכשיו באנו גם אני וגם אתה בגלגול נוסף, בגלגול של תנאים, עכשיו אני משיג את הקשר ואת האחווה בינינו. לכן אני קורא לך, ישמעאל אחי אתה. קודם כל תדע לך, עכשיו אני עושה תשובה על זה שמחרתי אותך להיות עבד במצרים בגלגול הקודם, ועכשיו אני יודע שאתה אחי. עכשיו אני דורש את אבבים. אומר המגלה עמוקות נקודה מאוד עמוקה. הרי מהאות י' לאות ו' זה נקרא, זה לגלות את התורה, אבל זה לגלות את התורה יותר למטה. כדי לגלות את התורה יותר למטה, צריך לרדת כדי לגלות את התורה. אומר המגלה עמוקות יסוד מאוד גדול. רבי ישמעאל ורבי עקיבא שהיו גלגול של שמעון ושל יוסף,
אמנם התנאים היו קדושי עליון, אבל ביחס לדור השבטים זה כבר ירידה רוחנית. אומר המגלה עמוקות, למה הם היו צריכים לרדת, לבוא בגלגול ולהיות בירידה רוחנית ביחס לגלגול הראשון שלהם? מדוע? כי יש מציאות, לפעמים אדם הוא נמצא באיזה מישהו מציאות רוחנית גבוהה. מה הכוונה? נמצא במציאות רוחנית גבוהה, שלושה חודשים הוא כבר מתפלל בנץ. מה קורה לבן אדם ששלושה חודשים מתפלל בנץ בדור שלנו? הוא בטוח שעוד חודשיים אני 80% רבי שמעון בר יוחאי. אני כבר שלושה חודשים אני מתפלל בנץ. עוד חודשיים כאלה אני במדרגת 80% רבי שמעון בר יוחאי. חצי שנה כזאת היא רצופה, בפרט אם אני אזכה לקום עוד בעלות השחר, אז אני ורבי שמעון בר יוחאי ביחד בגן עדן מתקנים את העולם. ככה אדם מרגיש. אומר המגלה עמוקות, ברגע שאדם נכנס לדמיונות האלה, כי זה הכל דמיונות, ברגע שאדם נכנס לדמיונות האלה, הוא מתחיל להרגיש שאנשים סביבו רק מפריעים לו ברוחניות, בעבודת השם. תשמע, אתה מפריע לי. מה, אתה לא רואה איזה צדיק אני? מה, איך עכשיו אתה, על מה אתה בא לדבר איתי? דברים פשוטים של העולם הזה באים, אומרים לו, תשמע, קצת קשה לי פה, אולי אתה יכול לעזור לי בזה. הוא אומר, איך אתם מדברים? אתם לא רואים באיזה מדרגה רוחנית אני נמצא? אתם לא רואים שאתם מפריעים לי? אתם מפריעים לי עכשיו בדבקות. אז אומר המגלה עמוקות, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא רוצה לעזור לבן אדם. הוא מוריד את הבן אדם למטה למטה, לך תראה שאתה לא בכזאת דבקות. למטה למטה, תתחיל לגלות את אהבת ישראל. דווקא כשאדם יורד, אז הוא מגלה את אהבת ישראל. אז הרבה מהירידות שלנו זה שיש לנו, מתחיל להיות לנו גאווה על אנשים, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, נותן לנו איזה שתי סתירות, מוריד אותנו למטה, ופתאום אנחנו מגלים שאנחנו כן אוהבים את ישראל. זה היצרה של עולמות, מדרגות רוחניות גבוהות, יש יצרה. אני לא יכול כבר לשאת את בני אדם, הם רק מפריעים לי. אני אעלה למעלה ואני אתפלל על כולם. אני אעשה להם טובה, אני אתפלל עליהם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה עולה, זה הדמיון שלך. זורק את הבן אדם למטה, לך תתחיל להבין שאתה לא כל כך מלאך קדוש. לפני כמה שנים, סיפר לי ידיד שלי בקריאת ספר, אומר, תראה מה קרה לי, מעשה שקרה לי, אומר. ארבעה חודשים אני קם כל בוקר לפני עלות השחר, אני מקיים את דוד המלך, העיר השחר, אני מעורר את השחר, אני מתבודד, אומר תהילים, במקווה, מתפלל בנץ. ארבעה חודשים רצוף. אומר, התחלתי להרגיש, שמע, זה לא פשוט, ארבעה חודשים ככה להתפלל זה לא פשוט. אומר, בוקר אחד, אחרי ארבעה חודשים, אני חוזר הביתה בשבע וחצי בבוקר, אחרי התפילה. ואני רואה, איזה מישהו יוצא עם התפילין שלו להתפלל שחרית. אז אמר לי ככה, הוא סיפר לי. אומר, עברה לי מחשבה, לא אמרתי שום דבר, רק עברה לי מחשבה. יהודי מתפלל בשבע וחצי בבוקר? ככה, זה הכל, רק זה מה שהוא חשב. אז אחר כך הוא בא וסיפר לי שהקדוש ברוך הוא מאוד אוהב אותו וריחם עליו, למחרת הוא התפלל בשמונה וחצי בבוקר. ואז הוא ראה שיש יהודי שגם התפלל בשמונה וחצי. כשהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא ריחם עליך שלא התפללת בעשר וחצי. זה עוד היה רחבים שקמת בשמונה וחצי. אז כל, זה יסוד מאוד גדול. כל הירידה הרוחנית, שאדם עובר, זה רק לעזור לבן אדם, תזכור, אתה לא מלאך, אתה לא צדיק קדוש, אתה יהודי פשוט, תתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בתמימות ופשיטות. אל תיכנס עכשיו לדמיונות שברור השם, איזה חודשיים הולך לך טוב, אתה כבר רבי שמעון בר יוחאי. אז זה ככה היצרה שלנו. שחודשיים הולך לנו טוב, אנחנו 80% רבי שמעון בר יוחאי. ואנחנו אומרים לעצמנו, עוד חודשיים אנחנו כבר אולי נשיג את רבי שמעון. אז זה רבי עקיבא שהיה דורש שבבים. היה דורש את התורה, היה מוריד את התורה. ממקום רוחני, ממקום עולם האצילות, כל סודות, ספירות, כוונות עליונות, היה מוריד אותה לכל יהודי, שכלל עם ישראל יוכלו לקבל את התורה. זה עבודה מאוד גדולה להמשיך את התורה למטה. אבל מה לעשות? שרבי עקיבא היה דורש שבבים, זה התורה שיש לנו, זה משנה, גמרא, שולחן ערוך, זה כל התורה שיש לנו, זה הכל, הגמרא אומרת, הכל מרבי עקיבא, שהיה דורש שבבים, הוריד את התורה של משה רבנו לכלל ישראל. כל זה היה טוב, מאוד מאוד טוב, עד לפני דור אחד. בדור שלנו זה כבר מתחיל להיות בעיה. מדוע? כי הוו, הוו היא יורדת מהאות י', יורדת האות ו', היא נמצאת בתוך השורה. היא עדיין בתוך השורה. מה לעשות שהגיע דור שלם ש...
אולי עוד עשרות שנים נגיע לשורה, אבל אנחנו נמצאים הרבה הרבה מתחת לשורה. הדור שלנו, כך הקדוש ברוך הוא רצה, משורש וראשית הבריאה, הדור שלנו יורד הרבה הרבה מתחת לשורה. אז זה נקרא נוגבה דתאומה רבה. החמישים שערי טומאה של הדור שלנו נמצאים הרבה הרבה מתחת לשורה. אז לכל הדורות, התורה של רבי עקיבא וחבריו של רבי עקיבא הייתה תורה נפלאה מאוד. היא העירה להם. המשנה, הגמרא, שולחן ערוך, הלכות, הכל היה טוב ויפה. מה לעשות שבדור שלנו, נלך, יש מקומות, ברוך השם שעכשיו אנחנו מתחילים כבר, יש, ברוך השם, מתחילים לחזור אל השורה. אבל אם נזכר, רובנו ככולנו לפני כמה שנים, והיום יש עוד הרבה הרבה מאחינו, שנמצאים הרבה הרבה מתחת לשורה. תבוא תגיד היום, בהרבה הרבה מקומות, תבוא ותגיד, בוא נלמד משנה. ממתי הכהנים נכנסים לאכול בתרומתם? משעה ש... ממתי קוראים קריאת שמע שבערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. אז יש יהודים שנגיד להם, זה היה המשנה הראשונה בכל הסדר משניות. נגיד להם, בואו תלמדו דבר תורה. יגידו, טוב, אנחנו לא יודעים מה זה דבר תורה, תלמד אותנו. נתחיל עם המשנה הראשונה. ממתי קוראים קריאת שמע בערבית? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתם. מה ישאלו אותנו? ישאלו, מה זה קריאת שמע? מה זה כהנים? מה זה תרומה? מה זאת אומרת ערבית? לא יודעים שום מילה. זאת אומרת שהתורה של רבי עקיבא כבר כמה שירדה לנשמות ישראל בכל הדורות, היא לא יורדת מספיק אל הדור שלנו. לכן מה שרבי עקיבא היה דורש בבים, זה לא מספיק להעיר את התורה לנשמות שנפלו ל-50 שערי טומאה, שזה הדור שלנו. אז מה לעשות במצב כזה? אבל הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בגמרא במסכת מגילה, כל העניין של פורים. הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה. לפני שהדור שלנו ירד ל-50 שערי טומאה, הקדוש ברוך הוא כבר הכין לנו את התרופות, את הרפואות. ומה זה התרופות והרפואות? כמו שרבי עקיבא, הוא דורש שבבים, הוא ממשיך את האות י' לאות ו', עכשיו היו צריכים להיות צדיקים שממשיכים את האות ו' לאיזה אות? נון סופית שתרד מתחת לשורה. זה נקרא שיש צדיקים שהם דורשים נון סופית. הראשון שבהם, רבנו ידוע, אמר, דיבר הרבה על הקשר המיוחד שיש בינו לרבי שמעון בר יוחאי. אמר שרבי שמעון בר יוחאי התחיל לגלות את התורה שתמשיך את הגאולה ויורדת למטה למטה, רבי שמעון התחיל לגלות אותה, ורבנו אמר על עצמו, רבי שמעון הוא עיר בקדיש משמי נחית, מלאך קדוש שיורד מן השמיים, ועכשיו יש בעולם נחל נובע מקור חוכמה, כוונה שהמים שמי התורה, הדעת, האור של האמונה יורדים עד לתאומות. זה הנחל נובע מקור חוכמה, שמפקים מים, מתגלים מים חיים בתוך למטה למטה. לכן רבי שמעון, איך הוא נקרא רבי שמעון? רבי שמעון נקרא שימעו, מה שימעו? את הנון הסופית. אני מתחיל להשמיע לכם את הסוד של הנון הסופית. ורבי שמעון בר יוחאי בעצמו, לכן רבי שמעון בר יוחאי היה תלמיד של רבי עקיבא. אז רבי עקיבא היה דורש בבים, אבל רבי שמעון בר יוחאי הוא דורש נון סופית. הוא הראשון שהתחיל לגלות לכלל עם ישראל בזוהר הקדוש ובתיקוני הזוהר את התורה שיורדת עד למטה למטה ל-50 שערי טומאה. אבל זה עדיין לא הספיק, לכן במשך הדורות היו צריכים עוד כמה שלבים בזה, עד שרבנו המשיך את הגילוי של הנון הסופית בשלמות גדולה מאוד, וזה הנחמה של נשמות ישראל. לכן רבנו בעצמו זה לנחם בנון הסופית. אז זה השם של רבנו, רבי נחמן. הממשיך את הנחמה לנשמות ישראל בנון הסופית. אבל רבנו בעצמו אמר, עם כל מה שאני המשכתי וגיליתי, עדיין זה לא מספיק, אני צריך את התלמיד שיוריד את זה הלאה, וזה מה שרבי נתן עשה. שהמשיך, קיבל מרבנו, וזה הנון הסופית של רבי נתן. שהמשיך את זה למטה ל-50 שערי טומאה. כתוב בספרים הקדושים, זה אומר רבנו אריה הקדוש בספר הליקוטים, הצדיקים שדורשים את הנון הסופית, מה הכוונה דורשים את הנון הסופית? זה אמרנו רמזים, מה זה הכוונה הלכה למעשה לדרוש את הנון הסופית? הלכה למעשה הכוונה היא שגם אם יהודי נופל לכל ה-50 שערי טומאה, 50 שערי טומאה לפני דור אחד היה צריך הרבה הסברים מה זה, היום לא צריך מה זה, להסביר מה זה. לא, אני לא ממליץ לעשות את זה, אבל אני רק אומר לכם מהי הדרך. להיכנס לגוגל, ביוטיוב, להיכנס לאיזה אתר,
ומיד נכנסים, מיד נמצאים כבר בתוך ה-50 שערי טומאה. היום זה לוקח 3.5 שניות להבין מה זה 50 שערי טומאה. היום זה לא קשה להבין את זה, זה כל המציאות שלנו. צריך להאיר אור של תורה, של אמונה, של קשר עם הקדוש ברוך הוא, במקומות כל כך רחוקים וכל כך נמוכים. זה נקרא לדרוש נון. וזה אנחנו רואים, היום ברוך השם אנחנו רואים, שלא היה צדיק כמו רבנו שכל כך הוריד את התורה לנשמות כל כך הכי רחוקות שבעולם. הנשמות נפלו לכל מיני מסיבות טבע בכל מיני מקומות בעולם, וריקודים על הארי וכל מיני עליות נשמות. היום לא היה דור שעשה כל כך הרבה עליות נשמות. פעם היו צריכים נבואה והכנה, היום הדור שלנו כל כך התקדם, יש כדור אחד, פטריה אחת, ואתה ישר בעולה באצילות. רבע שעה אתה בעולה באצילות. זה התקדמות הדורות, זה נקרא. התקדמות הדורות. אז לכאלה מקומות, לגלות שהקדוש ברוך הוא נמצא עם האדם היהודי, גם במקומות כאלה, זה נקרא לדרוש נונים. ובאמת, זה חידוש מאוד גדול. כי אם היינו שומעים צדיק לפני 100 שנה, לפני 150 שנה, והיינו אומרים לו על איזה מציאות שהיא מיליונית מהמציאות שלנו היום. לא מדבר על המציאות היום, כי לא היינו מזעזעים אותו, רק היינו אומרים לו על מציאות של מיליונית ממה שהיום, הוא היה אומר, אין תקנה. זה יהודי, במקום הזה אין לו שום תקנה. והיום, אחרי שהרבנו ורבי נתן ועוד תלמידי רבנו ותלמידי הבעל שם טוב, גילו כאלה השגות, כאלה תורות, כל העניין של הבעל שם טוב בכלליות, ורבנו בפרט, זה לגלות איך לכל יהודי יש דרך, יש תקווה, שהקדוש ברוך הוא לא עוזב יהודי בשום מציאות שבעולם. וברגע שאדם רק מתעורר ורוצה וכוסף לקדוש ברוך הוא, מיד מושיטים לו, מורידים לו חבלים וסולמות, ואדם יכול, לא מהשול תחתיות, השול תחתיות היום זה צדיקים בדור שלנו. אנחנו מדברים על רבנו אמר את זה, הרבה הרבה מתחת לשול תחתיות. אתה רואים שבכוח הצדיקים, בכוח רבנו, זה פתאום מהיר כזה אור בנשמה. האדם לפני 4-5 חודשים היה מארגן מסיבות טבע בנפל, ופתאום אם הוא לא קם בנץ הוא עצוב במשך כל היום. אתה לא רשום ש... קצת זה, תגיד תודה שאתה מתפלל שחרית. לא, אם אני לא מתפלל בנץ, אז אני לא מיליתי את התפקיד שלי היום. הרבה פעמים אני אומר לאנשים, בסדר, ברוך השם שזה מה שאתה רוצה, אבל אל תהיה עצוב, תלך בהדרגתיות. אין הדרגתיות. אני ידעתי, לקחתי כדור, הייתי בעולם האצילות, גר הרבנו גם כן, ועלי אותי ישר לעולם האצילות. אז הנשמות רואים איך שהתורה הזאת, שזה נקרא לדרוש נון, לדרוש את הנונים, לדרוש את הנון, רואים שהתורה הזאת כל כך מאירה בנשמות ישראל, שזה פלא גדול. איך בזמן קצר, בן אדם מהתאוות ומהשיגונות הכי גדולים שבעולם, פתאום הוא, אם הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא, בכל הכוחות, בשיא האורות, הוא כבר עצוב, הוא בן אדם עצוב. עיקר הבעיה מבעלי תשובה היום, להגיד להם, בסדר, ברוך השם שזה מה שאתה רוצה, אבל שיהיה לך סבלנות, לאט לאט, תחכה. לא, אנחנו רוצים רק את הקדוש ברוך הוא. אנחנו... מישהו אמר לי, זה רב אחד אמר לי, אני מקנא בקדוש ברוך הוא שיש לו כזה עם שכל כך רוצה אותו. זה, אין מלך בעולם שכל כך העם שלו רוצים אותו. אז הוא אמר שהקדוש ברוך הוא צריך באמת להתפאר בנו. האדם היה לפני חודשיים במסיבת טבע, היום הוא רק תורה, רק תפילה. ההערה הזאת, זה לא פשוט שמהירה כזאת היא הערה, ומעולם לא היה כזה דבר. אם היינו, רואים לפני 100 שנה, 200 שנה, היינו הולכים לצדיקים גדולים מאוד, רק מספרים להם קצת על המציאות שעומדת להיות פה בעולם הזה, צדיקים אמרו, אנחנו לא יודעים מה לעשות עם זה. הצדיקים התייאשו מהדור שלנו. הם אמרו, טוב, יש רחמים של הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא ראו בכלל איך הם עובדים עם דור כזה, איך עובדים עם ירידות כאלה קשות. אבל זה העניין של הצדיק. העניין של הצדיק האמת זה שהוא יכול... זה נקרא הצדיק שדורש את הנון הסופית, להוריד את התורה מתחת לשול תחתיות. אומר רבנו אריה הקדוש בספר הליקוטים, הוא אומר, ברגע שיש כזה צדיק בעולם, אין ליצר הרע, לסטרא אחרא, לכל כוחות הסטרא אחרא, מלחמה יותר גדולה מאשר בצדיק הזה. הצדיק הזה, זה האויב מספר אחד של הסמך מם, של כל כוחות היצר הרע. מדוע? מה הסיבה?
מכיוון שברגע שהצדיקים דורשים את הנון הסופית, מגלים את התורה בנוקבה דתאום הרבה, בעומק עומק הירידות, בתוך כל השיגונות, בתוך כל המסיבות, בתוך כל הסמים, הם מגלים את התורה, היצר הרע אומר, על זה אני לא שותק. למה לא? אומר, ברגע שהתורה הזאת מתגלית, מה עושים לי בעצם? שוחטים אותי. כי הם לוקחים ממני את כל הנשמות. כי כל הכוח, כל החיות, כל השפע שיש לה, כל כוחות היצר הרע זה שעוד נשמה יהודית נמצאת בחלק שלהם. זה כל הכוח שלהם. אין להם חיות מצד עצמם. לכן הם מנסים לתפוס אותנו, כל פעם היצר הרע מנסה לתפוס נשמה יהודית, להעביר אותה לחלק שלה, הוא תופס יהודי, לקח יהודי, הוציא יהודי מבית המדרש, לקח אותו לאיזה מסיבה, הוא עושה חגיגה אצלו. למה? אתה יודע איזה שפע, איזה חיות הוא מקבל מהנשמה היהודית הזאת? לכן המלחמה הגדולה של היצר הרע זה על כל יהודי ויהודי, על כל אחד ואחד מנשמות ישראל. הוא נלחם במסירות נפש. מה הוא רואה? ברוך השם, הוא יכול לתפוח לעצמו על השכם, להגיד, הצלחתי, מגיע לו איזה צלש. במשך 5775 שנה, שהוא עושה, 76, הוא עושה עבודה טובה. אין מה להגיד, אנחנו רואים שהוא מצליח בזה. איפה הכישלון שלו? בכל פעם שיש צדיק כזה, שממשיך את האור של הנון הסופית, לנוגבה דתאום הרבה, לעומק הירידות, מה זה עושה? זה מתחיל להוציא את כל הנשמות ממנו ולהחזיר אותם לקדושה. ברגע שלוקחים ממנו את הנשמות, מה זה לוקחים ממנו? לוקחים ממנו את השפע, לוקחים ממנו את החיות. ואז אומר רבנו אריה הקדוש, בספר הליקוטים, ברגע שיש צדיק, זה אחת לכמה דורות היו כאלה צדיקים, אחת לכמה דורות יש כאלה צדיקים, היצר הרע מפנה את כל כוחותיו כנגד הצדיק הזה. הפחד הכי גדול של היצר הרע זה מהצדיק הזה שהוא דורש נון, את הנון הסופית, מאיר לנשמות ישראל למטה למטה. אומר, כתוב בספרים הקדושים, וזה הסוד של המגילת אסתר, שכתוב שבשעה, שאסתר קרא לו ולאחשוורוש למשתה היין, וכתוב שיצא, המן יצא מהמשתה, שמח וטוב לב, אמר רק לי ולמלך אסתר קרא. איזה כבוד יש לי. אני היחידי שישב עם אסתר, ועם המלך, עם המלך ועם המלכה, אני היחידי שישב איתם. אני מקבל עוד כבוד, עוד גדולה. הוא יצא מהמשתה, ומה הוא רואה? הוא מרדכי לא קם ולא זע. מרדכי, אמרנו, דיברנו, מה זה לא קם ולא זע? מרדכי, נגיד את זה ישר בלשון שלנו, של היום, מרדכי לא רואה אותו ממטר, את המן. כמה שאתה גדול, כולם צריכים להשתחוות אליך, אבל מרדכי לא שהוא לא משתחווה לאמן, לא שהוא לא מתבטא לאמן, אלא הרבה יותר מזה, אלא בפנימיות שלו, אין לו אפילו תנועה אחת של איזה הרגש פחד, כבוד, עירה כלפי אמן. על זה המגילה אומרת, וימלא אמן חמה, ויבוא אמן לאוהביו, לזרש אשתו ויספר לאוהביו, לזרש אשתו ולאוהביו את כל גדולתו והכבוד שנותנים לו, אבל אומר להם, אבל מה אני עושה עם הצדיק הזה? מה אני עושה עם היהודי הזה, מרדכי? אני חייב לבטל אותו מן העולם. אומר רבנו אריה הקדוש, מדוע המן כל כך מתרגז על מרדכי? אומר רבנו אריה הקדוש, כי המן ראה שמרדכי הוא מהצדיקים שדורש את הנונים. הוא הצדיק שמוריד תורה והערה לשאר החמישים של התאומה. ועל זה הוא פחד ממנו. הוא אמר, זה האדם היחידי בעולם שיכול להתגבר עליי. אני יודע איפה המקום שלי בקליפה. אני גדול מאוד, אני רב דקליפה. רבנו אריה הקדוש אומר, לא היה קליפה כזאת, מבריאת העולם לא היה כזאת קליפה כמו אמן. אמן לא היה אדם פשוט. זה היה לו שורש מאוד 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 גבוה בתאומה. לכן אמן היה יותר גבוה מהמלך עצמו. קודם שרנו את השיר, והצילני מקליפת אמן המלך. למה אנחנו מקדימים את אמן לעמלק? זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כי אמן יותר גבוה מהעמלק. אז אמן המלך רואה את המקום של מרדכי. הוא בא לזרש אשתו ולאוהביו, ליועצים שלו, ואומר להם, מה אני עושה עם היהודי הזה? מה אני עושה עם מרדכי? מה הם אומרים לו? אומרים לאמן, תעשה עץ גובו 50 אמה, לך אל המלך ותתלה אותו. יש פה שאלה מאוד גדולה, כל המפרשים שואלים את זה,
50 אמה, עץ 50 אמה, 50 אמה זה 25 מטר. 25 מטר זה בניין שהגובה שלו בערך 8 קומות. 8 או אפילו 9 קומות. יש פה שאלה גדולה. אתה רוצה לתלות את מרדכי? בשביל מה אתה צריך עץ כל כך גבוה? למה אתה צריך לתלות אותו על עץ שגובה בדיוק 50 אמה? מה אכפת לך על 10 מטר לתלות אותו שזה 20 אמה? אומר רבנו ארי הקדוש, עץ שגובה 50 אמה, הוא רצה לפעול כנגד מרדכי את כל ה-50 שערי טומאה. כי המן האמין שרק אם יפתח את הבחינה, את הכוח של ה-50 שערי טומאה, הוא יכול לבטל את הצדיק שדורש את הנון הסופית. כי מה הגימטריה של נון סופית? 50. הוא רצה לעשות עץ שגובה 50, לבטל את הצדיק שדורש את הנון הסופית, שמוריד תורה למטה למטה. מרדכי, המן, הקליפה, מאוד סומכת על כוחה, מאוד סומכת על עצמה, והקליפה מיד אומרת, בא לחשברוש, המן המלך בא לחשברוש, אומר, עכשיו אני מבטל את כל הקדושה מן העולם, כל הרשעים של העולם, הם בטוחים שהם יכולים לבטל את עם ישראל. עכשיו זה נמצא בעולם, זה היה בתקופת השואה, עם הנאצים, עם אחשמה מזכרם. כל דור ודור, גם היום, בדור שלנו, שלא נתבלבל, כל האומות העולם, על כל פנים הרשעים שבאומות העולם, יש להם רק מטרה אחת, לבטל את עם ישראל. זה כל מה שמדברים, זה יש פה רוסיה, יש פה ארצות הברית, יש פה זה הכל סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. זה הכל, יש להם רק מטרה אחת, לעבור על עם ישראל. הם מחכים לרגע הנכון, לבוא על עם ישראל. כי רק הקדושה מפריע להם, רק עם ישראל מפריע להם. אז המן אומר, ברוך השם, אני במלוא כוחי, הוא הלך ועשה באותו לילה, בכוונות וייחודים שלמים מהיכלות הטומאה, עשה את העץ הזה, עשה את העץ שגובה 50 אמה, בא לאחשוורוש, 6 שעות אחרי זה, זה היה בערך ב-10-11 בבוקר, כבר תלו את המן על העץ הזה. מדוע? אומר רבי נתן בספר ליקוטי הלכות, שזה צריך לדעת. כל העולם, כל הכוחות של העולם, כל הקליפות והטומאה של העולם, הולכים על הצדיק הזה. הולכים על הצדיק הזה שהוא דורש את הנונים, שהוא ממשיך את התורה למטה. וברגע שהם כבר מגיעים לאותו רגע שהכינו את הכל כדי לתלות אותו, באותו רגע הקדוש ברוך הוא מבטל את כל כוח הטומאה. וזה הסוד, זה הסוד של כל חודש אדר, בכלל ובפרט של חודש פורים. כתוב בספר היצירה שחודש אדר, לכל חודש יש איזשהו עמידה מסוימת. המידה של חודש אדר זה נקרא סוד השחוק. ככה זה נקרא בספר היצירה, מיוחס לאברהם אבינו, שסוד השחוק זה המידה של חודש אדר. מה זה סוד השחוק? שהקדוש ברוך הוא מגלה בחודש אדר שכל העולם הזה הוא שחוק אחד גדול. כל העולם הזה, אנחנו צריכים לדעת, קיבלנו הגדרה חדשה, מגדירים הגדרה חדשה, עולם גימטריה בדיחה. אם זה לא מסתדר, אז אפשר לסדר עם כל מיני להכפיל וכל מיני זה, נסדר את זה כבר שזה יהיה אותה גימטריה. צריך לדעת כל העולם הזה, העולם הזה זה הסמך מהם, זה המלאק בעצמו. מצד אחד הוא מפחיד אותנו כל היום, יש טילים, יש פצצות אטום, עוד מעט יהיה כוכב שיחריב את כדור הארץ, יש טילים, הכל, כל הזמן רק הפחדות. פצצות גרעין, השמש מתקרבת, כדור הארץ מתחמם, הכל, האוקיינוסים יציפו את כדור הארץ, יבואו חמאס, יבואו חיזבאללה, העיקר זה, מה הלכה למעשה? העיקר שתפחדו. וזה דבר אחד. צד שני של הדבר, באה הקליפה בכיוון אחר, כי הקליפה תמיד יש לה שתי כוחות. אחד היא מפחידה, אחד היא אומרת, אני אוהבת אתכם, בואו תראו איזה תענוגים יש לי לתת לכם. יש מסיבות, יש מכוניות, אפשר לנסוע לחוץ לארץ, לטייל בעולם וכן הלאה וכן הלאה. יש עוגות קצפת בניו יורק, בברזיל, בכל מיני מקומות בעולם, אפשר ליהנות מכל מיני עוגות. זה יעקב אבינו ראה את זה. אז מה הוא אמר? הצילני נע מיד אחי מיד עשיו. אחי שהוא בא לפתות אותי בעוגות קצפת. עשיו שהוא בא לאיים עליי, שהוא בא להפחיד אותי. מה מגלה חודש אדר? חודש אדר הוא מגלה את סוד השחוק. מה זה צוד? אז ימלא שחוק פינו. בחודש אדר מתגלה האור של העתיד לבוא. אז ימלא שחוק פינו. מה אנחנו נעשה לעתיד לבוא? אני אגיד לכם מה נעשה לעתיד לבוא. שני חברים טובים שיש להם שיחת חברים בעולם הזה, בעזרת השם, שבוע הבא, עוד חודש, עוד חודשיים, נשב בגן עדן,
יש שם כיסאות מתקפלים, אז שני חברים שעשו שיחות חברים בעולם הזה, יעשו גם שיחות חברים בגן עדן. יביאו, אתם יודעים, מתחת לעצים בגן עדן, שם איזה אור גדול, איזה שמחה, יש שם מלאכים, שום דבר לא חסר, יביאו כיסאות מתקפלים, יפתחו אותם, ראובן ושמעון יעשו שיחת חברים. ראובן יגיד לשמעון, שמעון, אתה זוכר שבשנה זו וזאת פחדנו מהרוסים ודאגנו מזה, והיצר רע פיתה אותנו, והראובן יגיד זה לשמעון. ואז שמעון יגיד, אתה זוכר איזה, איך עבדו עלינו, איזה צחוק זה היה, איך רימו אותנו, ושתיים ביחד יצחקו. יצחקו מכל מה שהיה בעולם הזה. זה מה שכתוב, אז ימלא שחוק פינו. אומר רבנו, היום אנחנו עוד לא שם, אבל מותר לנו, אפשר לעשות, יש בנק מיוחד, עושים הלוואה, רבנו אמר, תלווה מהשחוק שיהיה לעתיד לבוא. גם עכשיו, שיהיה לך כמה דקות כל יום, תשב על הכיסא ותצחק מכל מה שעובר עליך. הכל זה בדיחה, כל מה שעובר עליך. לא שלא צריך להתייחס לעולם, צריך להתייחס לעולם. חשוב להתייחס לעולם, אבל לזכור, לא יותר מדי ברצינות. הכל עובר. הבן אדם עושה, מוסר את הנפש. אל תשכח, בסדר, תמסור את הנפש. אבל אל תשכח שאם יהיה לך סייעתא דשמיא, עוד 30-40 שנה, אם יהיה לך סייעתא דשמיא, אתה הולך עם מקל. ופחות סייעתא דשמיא, אז זה פיליפיני ייקח אותך עם כיסא גלגלים. ואם לא, ופחות סייעתא דשמיא, מספק אם תהיה פה בכלל. אז על מה אתה נלחם? על מה אתה נלחם? על העולם שכל כך עובר, שכל כך חולף. אז זה היצר הרע, עושה את העולם הזה לנצחי. היום אנשים בטוחים, לפי הרצינות שהם מתייחסים למה שקורה פה, נלחמים על כל דבר שפה, כאילו הולך לחיות פה לפחות עוד 1,000 שנה. אמרתי למישהו שהיה קצת עם בעיות עם כל מיני סחר בסמים וכן הלאה, וכמה שנים. אמרתי לו, תשמע, אני אגיד לך, אם הקדוש ברוך הוא נותן לך עוד 900 שנה לחיות בעולם הזה, שווה לך לעשות את זה. תעשה, אתה יודע, איזה 20-30 שנה עבודה קשה, אחר כך 900 שנה תחיה. זה נשמע הגיוני. אמרתי לו, עד שאתה תגמור את כל המרדפים האלה, את כל הבלגן הזה, אתה כבר תלך עם מקל. במקרה הטוב אתה תלך עם מקל. מה אתה רודף כל כך אחרי ההבלים והשטויות של העולם הזה? אבל היצר רע, זה היצר רע. מראה לנו את העולם הזה כל כך אמיתי, כל כך נצחי. זה סרטי, זה הכל זה, כל כדור הארץ זה סרט, זה הפקה של הוליווד, זה הכל סרט, זה הכל צחוק. בוא תסתכל, אדם, שיעשה כמה דקות התבוננות כל יום, וישאל את עצמו את השאלה, לאן אני מגיע מחר? מחתיים, עוד 10 שנים, מה יהיה עם כל הדברים האלה? זה, ההערה הזאת מתגלית בחודש אדר, שזה נחז למידת השחוק, אז ימלא שחוק פינו, בחודש אדר, ואנחנו רק צריכים לבקש, האור האמיתי, השורש האמיתי של כל המציאות שלנו זה התענוג האמיתי, זה אך ורק דבקות בקדוש ברוך הוא. אך ורק לחפש, זה כל המעשה שלנו בעולם, זה לחפש איך יוצרים קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. כל הרפואות, כל הישועות, כל השמחות והתענוגים, זה כשהיהודי זוכה ליצור קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. שם מתמתקים כל הדינים. היום אנשים מחפשים שמחה, מחפשים עושר, אבל איפה יש? הולכים לפסיכולוגים, לפסיכיאטרים, לקאוצ'ינגים, לכל העולם הולכים. רבנו אומר, זה טוב, אפשר ללכת, אין בעיה, תלך לפסיכולוג, למה לא? יכול לתת לך כדורים, תהיה גם קצת בסובב על הראש, למה לא? מי אמר שזה אסור? אבל לפני זה, קודם כל, לך דבר קצת עם הקדוש ברוך הוא. לך ספר לו קצת מה עובר עליך, תגיד לו תודה, תבקש ממנו. אז זה נקרא הצדיק שבכל השקר הזה של העולם, כל השקר של העולם זה הנון הסופית של הסיטרא אחרא, זה 50 שערי טומאה. אבל אל המקום הזה יש את הצדיק שמאיר, את 50 שערי קדושה, שזה רבנו הקדוש, זה התלמידים של רבנו, שמאירים לנו כזה אור, שאנחנו ממש יכולים לשבת, יכולים לשבת ולצחוק קצת על מה שקורה לנו. זה לא לעשות את כל העולם לצחוק, רק כמה דקות כל יום, לבוא, לקחת כיסא, לשבת באיזה, אם אפשר בשדה, אם קשה, אז בבית, לא חשוב איפה, לשבת 5 דקות, זה פיקוח נפש עכשיו, 5 דקות לשבת ולצחוק על כל מה שקורה. אני שמעתי שפוטין מביא טילים לסוריה, להתחיל לצחוק מזה. שמעתי שבחדשות הודיעו שכדור הארץ מתחמם, להתחיל לצחוק מזה. אני דואג מה עם הפרנסה שלי, זה עוד יותר צחוק. שכל אחד ייקח את העולם הזה, את כל הדאגות שיש לו בעולם הזה, ו5 דקות ביום, אז ימלא שחוק פינו. קצת לעשות,
קצת לעשות מהעולם הזה, לראות את העניין האמיתי של העולם הזה, את הצחוק של העולם הזה, זה ההערה של חודש אדר. אז ימלא שחוק פינו. צריך לדעת, אף אחד לא יודע בכלל מי הוא בעצמו, מי החברים שלו. כל העולם הזה זה רק לבושים, לכן בפורים אנחנו מתחפשים, כדי להגיד שכל העולם הזה זה תחפושות. זה הכל, הכל זה איזשהו, זה מסיבה כזאת, קרנבל של תחפושות, אף אחד לא יודע בכלל מי הוא, מה הוא בא לתקן. אבל ברוך השם שזוכרים ללכת בדרך של הצדיק, בדרך של רבנו, בדרך של תפילה והתבודדות, אז מובטח לנו שאנחנו הולכים בדרך הנכונה. והדרך הנכונה היא, היסוד זה לדעת איך ליצור את הקשר הנכון עם הקדוש ברוך הוא. זה כל ענייננו בעולם הזה. ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. כל הרפואות, העושר, השמחה של האדם זה כשאדם מתחיל ליצור קשר נכון עם הקדוש ברוך הוא. והצדיק בא ומלמד אותנו. זה הצדיק שדורש את הנון, וזה כנגד, זה כנגד העץ של, שעשה אמן. העץ שעשה אמן בדור שלנו זה פצצות גרעיניות, זה כל מיני הפחדות, כל מיני דמיונות שיש לכל מיני אנשים שהם יוכלו לעשות משהו לעם ישראל. אבל הקדוש ברוך הוא ברוך השם שומר, שומר עלינו, ועזרת השם נראה ניסים ונפלאות. עכשיו אני רוצה להגיד שתיים שלוש הודעות קצרות, ובעזרת השם נעבור לשמוע את השיחה של משה ונחמן פנחס. כן, אני, יש לי שתיים, שלוש הודעות קצרות. הודעה הראשונה, זה כל מי שיכול לעזור ולחזק את העניין של ההפצה, תבוא עליו הברכה, ממש כפשוטו, לקחת כמה ביחד, לבד, כל אחד כמה שיכול, זה דיסקים של פורים ופסח, אם אפשר לעזור, כי היום שמאירים את רבנו, אז ברוך השם אנחנו עוזרים לקליפת המן המלך להישבר. זה נקודה אחת. דבר נוסף, תמיר, יש לי בקשה חד פעמית היום. יש, ברוך השם, יש חתן שעומד להתחתן ולרש אין קול. אז כל מי שרוצה לזכות למצווה נדירה, מצווה מאוד גדולה, לעזור להכנסת קלה, שייתן לתמיר, לטובת הכנסת קלה. רק אנחנו רוצים להגיד, כל הכסף וכל מעט כל מעט האחוזים של הכסף הולכים ישר לחתן ולכלה. זה דבר שני. דבר שלישי, הודעה שלישית, ואנחנו ניתן לכם את המקום. ההודעה השלישית זה, בעזרת השם, בליל תענית אסתר, זאת אומרת, זה יוצא בעצם שבוע הבא, אחרי השיעור, שבוע הבא, זה ליל תענית אסתר, כמה וכמה צדיקים ובראשם הרב ברלנד שליטה, ביקשו להתארגן ולעשות מסירות נפש, להגיע למערת המכפלה ולהגיד שם אחרי חצות את כל התהילים. אנחנו מקווים שמיד מפה אנחנו נצא לזה, נצא ישר למערת המכפלה. יש עניין מאוד גדול, מה שהרב, הרב ברלנד מאוד דיבר על זה, דברים גדולים מאוד. אנחנו מאוד מקווים שהקדוש ברוך הוא יעשה ניסים ונפלאות ויהיו 10,000 אנשים במערת המכפלה. מדוע 10,000 אנשים? כדי לבטל את 10,000 כיכרות כסף שהמן רצה לשקול כדי להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אז כל יהודי שווה הרבה יותר מכיכר כסף, אבל נזכה להגיד ביחד את התהילים, התיקון הכללי, תפילה, התבודדות במערת המכפלה מחצות עד הבוקר, ואין ספק שזה אחד מהדברים הכי חזקים, אולי הדבר החזק ביותר, לבטל את כל הגזרות מעל עם ישראל. אנחנו מאמינים, 10,000 איש יבטלו את כל הגזרות, 50,000 איש, אז אני אמרתי למישהו, אם יהיו יותר מ-10,000 במעלה, אני מאוד מציע מיד לפני פורים לקנות כבשים ועיזים, כנראה כבר צריכים כבר יהיה לבית המקדש.